האם אתם סובלים מלחץ דם גבוה ומעוניינים לאזן אותו? כך תצמצמו את הנטייה לפתח מחלות לב וכלי דם גם כן. אם התשובה היא כן, אתם צריכים לשמוע על האשלגן. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופטית ובריאות טבעית. צריכת אשלגן מוגברת במזון עשויה לווסת ולהוריד את לחץ הדם, וכך להפחית את הסיכון למחלות לב וכלי דם. האלקטרוליט אשלגן פועל בצורה אנטגוניסטית לנתרן. למעשה צריכת נתרן מוגברת גורמת להגירת נוזלים ונטייה מוגברת לבצקות, וכך גם עלייה בלחץ הדם, דבר שמגביר את המעמסה על שריר הלב. לעומת זאת, האשלגן גורם להפרשת נוזלים וצמצום הנטייה לבצקות ולהורדת לחץ הדם, יותר נכון לוויסות לחץ הדם, וכך גם ירידה בעומס על שריר הלב. וכמובן שהכוונה כאן היא לשאוף לאיזון. אז כפי שהסברתי, כדי לווסת ולאזן לחץ דם גבוה, ישנו הצורך להפחית את צריכת הנתרן, כלומר שלא לצרוך מזונות מתועשים ומשועמרים שמכילים מלח, ומצד שני להגביר את אכילת האשלגן שמצוי בעיקר בפירות וירקות. אדם בוגר זקוק ל-4,700 מיליגרם אשלגן ליום, ומאוד קשה לקבלו מתזונה מערבית, היות והאשלגן מצוי בעיקר בפירות וירקות, הם המקורות העשירים ביותר לאשלגן. ומכאן ניתן להבין כי טבעוניים מקבלים יותר אשלגן מאוכלי קול, ולכן הם מועדים פחות לסבול מיתר לחץ דם, ממחלות לב וכלי דם וכו'. ויש לציין כי ירקות ופירות מבושלים מכילים פחות אשלגן מהטריים. זאת היות והאשלגן מסיס במים, כלומר שהמים בו הירקות והפירות בושלו יכיל אשלגן.